כמדי שנה אנחנו מקדישים זמן מיוחד להתמודדות של נשים, נשים בהיריון, נשים מניקות, עם צום יום הכיפורים. הרב רימון ודוקטור הרמן יתייחסו עכשיו לנושא החשוב הזה. מה ההנחיות הבסיסיות לנשים בהיריון ונשים מניקות ליום כיפור? אז תראו, קודם כל צריך לדעת, כשיש פיקוח נפש, אפילו ספק פיקוח נפש, שותים, שותים לשיעורים, אם זה לא מספיק, שותים כרגיל. שותים, אוכלים, הכל לפי הצורך. אנחנו לא לוקחים שום ספק, לא לגבי האישה ולא לגבי התינוק. זה קודם כל עיקרון אחד כללי. עכשיו בפועל, מצד הדין, מעוברות ומניקות אמורות לצום כרגיל. זה עיקר הדין וההלכה. אבל בדורנו יש חולשה ויש קשיים, לפעמים אנחנו מפחדים שאולי זה יכול לגרום להפלה. בחודשים הראשונים בעיקר. לפעמים אנחנו מפחדים שאולי זה יביא ללידה מוקדמת. אז תלוי מתי, כי אם זה בחודש התשיעי, לא נורשתי הלידה. בחודש השביעי, שמיני, לפעמים אנחנו חוששים אולי ללידה מוקדמת. לגבי הנקה, לפעמים התינוק צעיר ואנחנו חוששים שיגמר החלב. כל הדברים האלה, אלה שיקולים שמאפשרים לאישה לשתות. מתי בדיוק הגדרים, חודשים ראשונים, ההמשך, זה תכף הדוקטור ידבר. כאשר אנחנו צריכים לשתות, אז אנחנו מתחילים לשתות, קודם כל, לשיעורים. מה זה אומר שתייה לשיעורים? שתייה לשיעורים זה אומר למלא את הפה במים עד הסוף. חצי מזה כל 4 דקות, או כל 9 דקות. זה תלוי בכוחות. איך נדע כמה זה חצי מזה? נירק את זה לתוך כוס חד פעמית. ניקח עוד כוס, נעשה חצי חצי ונעשה קו עם טוש. כמות הזאת, אם אפשר כל 9 דקות, כל 9 דקות. אם לא, כל 4 דקות. אם צריך, אפשר אפילו כל 2 דקות. אבל אם אדם שותה, אם אישה שותה, כל 4 דקות יש לה 2 כוסות בשעה. זה הרבה, לא צריך יותר. כשהיא שותה, היא לא חייבת מים. היא יכולה שזה יהיה מיץ. אפשר לקחת מרק מרוסק, לרסק לפני החג, ואז לשתות את המרק המרוסק. אפשר מיץ ענבים, אז זה כבר נותן הרבה מינרלים, הרבה כוחות. בדרך כלל, די בשתייה, בטח בשתייה כזו. מצד הדין, אם רופא אומר שצריך אוכל, אז השיעור של אוכל הוא בערך גודל של קופסת גפרורים, בערך נפח של קופסת גפרורים, גם כן כל 4 דקות, כל 9 דקות, ובאותם 4 דקות מותר גם לאכול וגם לשתות, אפשר לאכול ביסקוויט ולשתות, זה לא מצטרף. עוד כללים, אם אישה מרגישה שהיא במצב שקשה לה, והיא נמצאת ממש במצב שהיא חייבת לשתות, אבל אולי מקלחת תעזור. מקלחת עדיפה. עדיף לעשות מקלחת, כמה מקלחות, כדי לפתור את הצורך בשתייה. במקלחות צריך לשים לב, או שזה דוד שמש, או שזה, אם זה חשמלי, שזה מכוון לא מלא, אלא מדי פעם, כדי שהדוד לא יהיה מלא במים חמים, מפסקות כאלה בשעון שבת. עוד דבר, בעזרת השם, כשיש בעל שיכול לעזור, אז בעל צריך לדעת שהוא צריך לעזור לאשתו. ולפעמים לוותר על חלק מהתפילה כדי לעזור לאשתו. בעיקרון, עדיף שהבעל יתפלל את כל התפילות ביחידות בבית, כדי שאשתו לא תצטרך לשתות אפילו פעם אחת לשיעורים. אם זה מה שצריך, אם יש ילדים קטנים בבית, זה מה שצריך, כך פסק רב שלמה זלמן אוירבך, וכך ברור גם הלכתי. כמובן שיש פתרונות אחרים, אתם יודעים, יש תפילת ותיקין, אפשר לקום מוקדם, להתפלל ולעזור אחרי זה, ואז גם להתפלל וגם לעזור לאישה, אבל במלחמה הזאת אנחנו יודעים, ביחד ננצח. בעל ואישה ביחד, בעזרת השם, הצום יהיה טוב, משמעותי, מועיל ומגבש. אני מצטרף לקריאה שביחד ננצח, ללא ספק. אני אתן איזושהי תמונה כללית על העניין של הריון ושל הנקה. בהיריון כמובן הזמנים השונים של הריון הם מאוד מאוד קריטיים, יש הבדל גדול בין אישה שנמצאת בתחילת ההיריון, אמצע ההיריון וסוף ההיריון. הכי טוב שאישה תדבר עם הרופא, רופא שלה, רופא נשים, לפני הצום ותברר איתו מה מצבה, כי כל אישה זה לא רק הזמן של הריון, זה גם מה מצבה
הספציפי של האישה. יש נשים למשל שיש להם המוגלובין מאוד נמוך בגלל ההיריון, ואז מצבם יותר רגיש, וצריך להתייחס אליהם בצורה אחרת. יכול להיות שהם במצבים מסוימים צריכות לשתות לשיעורין, או לשתות לגמרי, ויש נשים שמצבם הם בהיריון, אבל מצבם בסדר. וכמובן שאנחנו מדברים על השלבים האחרונים של ההיריון, ובוודאי אישה מתחילה להרגיש צירים, או שיש ירידת מים, היא צריכה לשתות כרגיל, בלי שום הגבלה, כי כמובן מתחילה תהליך של לידה, וחשוב שהיא תגיע ללידה במצב טוב. זאת אומרת, זה לא רק האקט של הלידה, יכול להיות שהלידה תהיה גם מחר, שהיא ייקח עוד איזה 12 שעות עד שהיא תלד, וכבר יהיה אחרי יום כיפור, אבל אם היא תהיה עדיין במצב של צום, מצבה לא יהיה טוב והלידה יכולה להסתבך. לכן, איך שמתחיל תהליך שמדמה תחילת לידה בסוף ההיריון, כמובן שצריך לשתות ולאכול כרגיל. האם הצום פוגע באיכות ההנקה? אוקיי, אז חשוב מאוד לומר שבדרך כלל הצום פוגע בהנקה, אבל לא בצורה משמעותית, בצורה קלה. לכן, רוב הנשים שמניקות יכולות לצום, אבל פה יש עוד נקודה מאוד חשובה שצריך לשים לב, האם התינוק הוא תינוק קטן מאוד שרק יונק, או שהוא מקבל גם תוספים. אם התינוק רק יונק, צריך יותר לשים לב, גם בדרך כלל אפשר לצום, אבל צריך לשים לב שאם באמת ההנקה, כמות ההנקה יורדת והתינוק מאוד מאוד לא רגוע, אז יש מקום באמת לשתות לשיעורין ולהגביר את החלב. אבל ברוב המקרים באמת, נשים מסתדרות יפה, ובעיקר אם התינוק מקבל גם במקומות אחרים. אני רוצה להגיד לכם, אני מקבל המון שאלות מחיילים, מאזרחים, מנשים עכשיו בהיריון ומניקות, אז יש שאלות רגילות של יום כיפור, אבל לפעמים יש שאלות שאתה אומר, וואו, אתם יודעים, החיילים הם גיבורים אדירים, כמה אנחנו אוהבים אותם, אבל אתם יודעים מי הגיבורים האמיתיים. הגיבורים האמיתיים זה נשות החיילים, ההורים שלהם, הילדים, בתחילת המלחמה מתקשרת אל האישה ואומרת, הרב, אנחנו זוג צעיר, כבר הרבה זמן מנסים להיכנס להיריון, לא מצליחים, טיפולים, דברים, לא מצליחים. הרב, קיבלתי עכשיו תשובה חיובית, אני בהיריון. אני אומר, וואו, איזה יופי, מזל טוב, ושעה טובה. ואז היא אומרת לי, הרב, בעלי נמצא בעזה. אני כבר לא דיברתי איתו איזה שבועיים. אני יודעת שעוד יומיים הוא הולך להתקשר אליי, לשתי דקות. והרב, יש לי שאלה הלכתית. אני כל כך נרגשת. אני כל כך רוצה לשתף אותו שאני בהיריון. אבל אני לא יודעת אם מותר לי. למה? כי אני יודעת שהרמב"ם אומר שכשאדם יוצא למלחמה, לא יחשוב לא על אשתו ולא על ילדיו, אלא על עם ישראל. וידע שמלחמת השם הוא עושה, כך היא אומרת לי. מה אתם אומרים? איזה נשים יש לנו? תחפשו בעולם עוד נשים כאלה, שזה מה שמטריד אותם. אני לא אגיד לך עכשיו את כל המהלך ואת כל התשובה שאמרתי, אני רק אגיד לכם שאחרי איזה שבוע וחצי, מתקשר אליי חייל ואומר לי, הרב, אתה זוכר שהתקשרה אליך אישה בהיריון ושאלה אם אפשר לספר לבעלה? אני אומר, כן, אומר, טוב, זה אני. אמרתי, וואו. אז אומר, הרב, אתה יכול לברך את אשתי, שההיריון יצליח. אמרתי, כן. ואז אמרתי לו, שמע, אני ממש סקרן לדעת, איך זה פגש אותך? זה חיזק אותך? זה החליש אותך? אז הוא אומר לי, הרב, כששמעתי שאשתי בהיריון, ידעתי, יש לי עוד סיבה להילחם בחמאס. אני עושה את זה בשביל הילד שלי. אין על עם ישראל, אין על החיילים שלנו, צריך לראות את כל הגודל ואת האור הגדול, ומתוך האור והגודל, שנזכה בעזרת השם להשבת החטופים, שהשם ישלח רפואה שלמה לפצועים, ייתן כוחות למשפחות השקולות, ובעזרת השם, שלא רק ננצח במלחמה הזאת, אלא שנגיע ממנה לשלב עוד יותר גבוה בתהליך גאולתנו, שתהיה לכולם שנה טובה, שמחה ומתוקה, עם המון ניסים ונפלאות, עם הרב ימינו. כמובן אני מצטרף לכל התשבחות שהרב נותן לאנשים, ואני רוצה גם להדגיש, לגבי נשים מניקות, במכבי יש לנו שירות מצוין של יועצות הנקה. יועצות הנקה הן טובות לכל אישה שמתקשר שיש לה בעיות בכל השנה, אבל גם לקראת יום הכיפורים אפשר לגשת ליועצת הנקה ולקבל תדריך מצוין ולהיות מוכנה ליום כיפור.